תבוא אליי כמו קפיטליסט. יונה. בולה. תבוא אליי כמו קפיטליסט. אני אהיה הפועל שלך. אני אהיה הפועל שלך. כמה אני אעבוד, תוציא לי הנשמה. אתה אל תשלם לי. תיקח ממני הכל. תסבך אותי בחובות, שלא יצא מהם. אני צמית, אתה פאודל. שלם לי בסחורות. ותיקח אותם ממני עם שטחי האדמה שתיתן לי להחזיר. איזו אדמה? נפשית. נרחבי שממה. שאותם לא אפריח. הכל יהיה שלך. לא תוותר ברוח. לא תוותר בי רוח, נפש, מרחב מחייה, אישיות, אשר לי מיד אישיות. כאוב, בלי עבדה, בלי אהבה, לבד, לגמרי, בחוץ. שמעי מה שלא אמרתי, אל תשמעי מה שכן אמרתי. השירי אותי מרוקה לגמרי, בלי עולם, בלי חברה, בלי כל ההכללה, בלי אובייקטיביות. יקרי את עיניי במין קבוצתי. זה יעזור לעניין. את הבעיות הגדולות השירי לז'ורנליזם. עיתונות. הם יפתרו זאת עבורך. הם יפתרו את חידת העולם בשבילך. גברים יפתרו את עולם בשבילך. בשבילך. לא את בעצמך, בעצמך אישה. שיר אהבה לסבי 1 א', מה בלא שיר אהבה?